לא, וזה לא רואים הכל. אני אראה להם. אבל רואים רק חצי. אז מה, אני אראה להם את הגולים. שעכשיו יכולה אולי להפתיע עם דאמפריז. הנה כדור הרוחב, ודמבל מגיע בזמן. דאמפריז אולי היה צריך ללכת לכיוון השער יותר. הנה עוד ניסיון שלו. טורפי מעקב! לא יאומן כי יסופר! פתיחה זה טלפון. אף אחד לא חשב שנראה! זה לא טלוויזיה, מי שחושב. רואים שזה טלפון. ברצלונה עם שער ענק. נו, מהר, בא לי לאכול את השוקולד. עכשיו זה 7 דקות. אז מה? אני צריך להראות הכל. מה את כל... זה לא הרבה זמן. כדור נהדר לפרן תורס שיכול להשוות. אוי כמה שזה היה קרוב. מי זה? זה המאמן שלהם. לא, זה בסדר. זה מצב שאנסי עכשיו משלב ידיים. ואנסי אומר לעצמו, אני בטח אקבל את זה מי זה? הרבה פעמים. זה לבנדובסקי. זה אלא שלי. אביעד, זה הערוץ שלי, רק שתדע, כן. לא, אבל אני מצלם את זה, אז זה עולה לערוץ שלי. מה? כן, המשק, זה הטלפון שלי. זה עולה לערוץ שלי. הזהרת, אבל אף אחד שם לא שמע אותך, אלי גוטמן. אינטר 2 אתה יודע שכמעט כולם ראו את הסרטון הזה. החליטו לא רק להפתיע, אבל יש לי צופים שלא אוהבים כדורגל גם. סתם שתדעי. אני צופה שלך, זאת אומרת, אני בטוח צופה שלך. אם לא הייתי אחות שלך, אז לא הייתי צופה שם. בסדר. תראי, זה... כי לא הייתי מכירה. די, הסרטון כבר 2 דקות. רגע, אתה עוקב שלי בכלל? כן. לא מתביישים, לא מעניין אותם שיגידו שהם משחקים אם לא היית עוקב, לא הייתי... אחרי זה אתה מעלה לי עוד סרטונים ליוטיוב. בבקשה תרשמו לי לערוץ. וגם שלו. לי יש רק 3 מנויים, בבקשה. לי יש 6 קוראים לי אוריה נעים, עיגול ורוד. ולא קוראים נעימר המלך, שאתם מכירים אותו כבר. שקוראים לו העיגול הראשון... אולי תהיי בשקט. הוא עושה את זה פשוט לבד. כי הם לא יבינו. גדול. שימו את הקהל ותראו את הילד. מה הוא מכין לנו עכשיו? אני הולכת לאכול את השוקולד. זה מה שהוא מכין לנו. זה מה שהוא מכין לנו. יואו! הו-הו-הו! גאון כדורגל. ההגנה של אינטר יכולה לשלוח 2 ו3. הוא משכיב אותם על הרצפה. מצאתי שיטה להראות להם את כל המסך. חזרתי. מצאתי להם שיטה להראות להם את כל המסך. זה גם מה שרציתי לעשות. ובועט את זה למרכז השער. הוא עשה הכל נכון. הוא הזמין את הדבר הנכון. די, אבישג! מה? אל תעצרי בחיים שלך. רפיניה עכשיו. שולח לתורס. אבל הוא עושה את זה לאט מדי. רוצה לראות כמה זה נגמר. נתניהו בעיטה טובה. אני לא אומר להם כמה זה נגמר. 7 דקות. שוב מציעים את אינטר. מלך, בלת אותי שמאלה. לא עליכום. שקט. איך את אוכלת ניצית. כאילו מנקטת מזה. נו! רואים רק את השלך. אני יודע. די, אבישג.